האם אתה יכול לדעת מה טוב או רע בך? כן. ואיך? אתה שואל, האם ואיך, האם בן אדם יכול לדעת מה טוב או רע בו, ואיך הוא יכול לדעת מה טוב או רע בו? אז אני אסביר את הנושא הזה בצורה ממש פשוטה. השאלה שבן אדם שואל את עצמו מה טוב או רע בי, זה שאלה שהיא מורכבת, יש שאלה יותר פשוטה ממנה. קודם כל זה מה זה טוב או רע, ואחר כך מה טוב או רע בי. אם בן אדם נגיד לא יודע מה זה טוב או רע, אז הוא לא יכול לדעת מה טוב או רע בו, כי הוא לא יודע מה זה טוב או רע. אני אתן לך דוגמה. נגיד ניקח בן אדם גרמני במלחמת העולם, שהוא חושב שלהרוג יהודים זה טוב. אז הוא בסוף היום אומר, או, היום הצלחתי להרוג 1,000 יהודים. אז הוא ממש מתמלא אושר, הוא אומר, תראה איזה טוב אני, הצלחתי להרוג 1,000 יהודים, נכון? או נגיד ניקח בן אדם יהודי, שחושב שזה טוב להרוג מישהו שמחלל שבת, צריך לסקול אותו באבנים. או שזה טוב לרגום את עיר הנידחת, או שזה טוב למחות את זכר המלאק, ואז הוא מצליח לרצוח המלאק. כן. אז הוא אומר, או, איזה טוב לי שאני רוצח. כן. אבל מצד שני, אתה יכול להגיד, לא, לרצוח זה לא טוב, אז אם רצחתי, איזה לא טוב אני שרצחתי. כן, זה כאילו זה רע, זה לא אובייקטיבי. בדיוק, זאת אומרת, קודם כל צריך להגדיר מה זה טוב או רע, ואחר כך, מה טוב או רע בך. אם בן אדם לא יודע מה זה טוב או רע, אז יכול לדעת מה טוב או רע בי, אתה מבין? עכשיו, אני יכול להגיד לך בפשיטות שכל דבר שאתה אוהב אותו בעצמך, אם נגיד עכשיו תיקח דף, ואני אבקש לך, תכתוב מי זה משה, ותכתוב. משה הוא כזה וכזה וכזה. אז אני אגיד לך, אוקיי, כשאתה קורא את זה, מה גורם לך להרגיש טוב, מה גורם לך להרגיש רע? אז מה שגורם לך להרגיש טוב, אתה חושב שזה טוב, מה שגורם לך להרגיש רע, אתה חושב שזה רע. אבל זה לא אובייקטיבי. כן, אבל זה לא אובייקטיבי. עכשיו, השאלה היא, מה זה בכלל טוב, מה זה רע, ואז לבדוק האם זה טוב או רע. בוא ניקח דוגמה, סתם, בוא ניקח דוגמה. קח דוגמה לדבר מסוים בך. סתם דבר, בנאלי. נגיד אתה בריא, לדוגמה. נגיד שאתה בריא. אני באדם בריא. עכשיו, זה טוב או רע. עכשיו, אם היית נגיד חולה, אנשים חולים לא אוהבים את עצמם. בדרך כלל, אני לא אוהב את החיים, אני לא אוהב את עצמי, אני חולה, אני גוף שלי כואב, נכון? כל הזמן מתלונן. עכשיו, בוא נשאל, להיות בריא זה טוב או רע? להיות בריא? זה טוב. איך אתה יודע? מה אתה בטוח? אתה כל כך בטוח. כן, להיות בריא זה טוב, כי שאתה בריא אתה מרגיש טוב. אתה רוצה את זה, לא. כשאתה רוצה. בריא אתה מרגיש טוב, כי אתה חושב שזה טוב להיות בריא. כן. אבל מי אומר שזה טוב? מי אומר שזה טוב? אתה יודע שיש מלא אנשים שהם רוצים להיות חולים, כי זה כשהם חולים אז אוהבים אותם וכאלה? הם מקבלים יותר תשומת לב. לדוגמה. כן. השאלה מה האמת? זה עדיין אובייקטיבי. אה? זה עדיין אובייקטיבי. לא אובייקטיבי. לא אובייקטיבי. כן, לא אובייקטיבי. כן. השאלה היא זה מהי האמת? זה טוב או רע? אז אני אגיד לך איך מגלים, אוקיי? בוא נתקדם איתך. איך מגלים מה זה טוב ומה זה רע? שים לב לתהליך. אחדנו בסיפור החברים, הבנו שזה בכלל אהבה עצמית. אחר כך הבנו שאהבה עצמית זה תלוי בטוב וברע שבך. אם אתה חושב שאתה טוב, אתה מרגיש טוב, אתה חושב שאתה רע, אתה מרגיש רע. אתה חושב שאתה רק טוב, אתה מרגיש רק טוב. רק רע? אוקיי, עכשיו. אחר כך הבנו שכדי להבין מה טוב או רע בך, זה בעצם נגזרת של מה זה טוב ומה זה רע. אם נגיד להציל חולים זה טוב, אז אם אני מציל חולים אני טוב. אם, לא יודע מה, להיכשל מבחינה פיננסית זה רע, אז אם אני נכשל מבחינה פיננסית זה רע. נכון? שאלה קודם כל מה זה טוב ומה זה רע, ואחר כך איך אני מתאים את עצמי לפרמטר של הטוב והרע. אז יש כאילו הגדרות מובנות. הגדרות חברתיות. חברתיות מובנות. השאלה היא לא נכונות. כן. עכשיו, אז השאלה אני שאלת היא זה איך באמת נדע מה זה טוב או רע. בן אדם שאיבד את כל רכושו, זה טוב או רע? רע. אני אגיד לך למה זה טוב, לדוגמה. לא, מבחינת החברה... אני אגיד לך למה זה טוב. אני אתן לך סתם כיוון למה זה טוב. כי אם הוא איבד את כל רכושו, זה אומר שהוא היה מספיק אמיץ לעשות דברים מסוכנים. אתה בן אדם מאבד את הכסף כשהוא עושה טעויות. למה הוא עושה טעויות? כי הוא עושה הרבה דברים. עכשיו, בן אדם שלא מאבד את הכסף, אני יכול להגיד שהוא לא מספיק אמיץ, אבל הוא היה כל כך אמיץ שהוא עשה את כל הדברים ונכשל, אבל לפחות היה אמיץ. לא היה פחדן. אז אתה אומר שבעצם בכל דבר רע יש טוב, אתה יכול להפוך אותו לרע וכל טוב. כל דבר. אתה יכול להגיד בן אדם שהוא לא בריא. למה הוא לא בריא? כי הוא לא שומר על הבריאות שלו. למה הוא לא שומר על הבריאות שלו? כי הוא מסור לעבודה. אז זה טוב או רע, אתה יכול להגיד, זה כל כך, זה שהוא חולה, זה טוב. טוב שהוא מסור לעבודה. הוא מסור לעבודה, הוא. כן. אלה שהם בריאים, הם לא טובים, למה? כי הם לא מספיק מסורים לזה. אתה יכול להגיד, לא, זה רע, כי הוא צריך להקדיש לבריאות. אוקיי. אבל מה האמת? אז איך נדע אם זה טוב או רע? זה טוב או רע, איך נדע?
אז התשובה פשוטה. תסעתי תחכה, שים לב, אנחנו הולכים. אמרנו, אהבה עצמית זה תלוי בטוב או רע שבך. והטוב או רע שבך זה תלוי בטוב וברע שבמציאות. אם אתה חושב שלהיות יפה זה טוב, אז אתה בודק כמה אני יפה לפי זה את עצמך או לא. עכשיו, איך נדע מה זה טוב או רע מבחינה אובייקטיבית? זה באמת טוב או באמת רע? כאילו, אומר, אם הייתי שואל את אלוהים, מה הוא היה אומר לי? שזה טוב או רע? מה הוא חושב? אז בשביל זה צריך לנסות להבין, להסתכל בפרספקטיבה רחבה יותר. אנחנו תבין, זה עכשיו מתחיל להיות יותר גדול. כי אתה, בן אדם חושב, רגע, אני אוהב את זה או לא אוהב את זה? זה טוב לי או רע לי, אוקיי? אבל אתה צריך לצאת מעצמך. תחשוב שאתה עכשיו מסתכל על המציאות מבחוץ. עכשיו אתה יוצא מהגוף, נמצא, יוצא מכל העולם. מכל העולם יוצא, עומד בקצה האחרון ומסתכל. ואתה עכשיו צריך משם להחליט אם זה טוב או רע. איך אתה מחליט? לפי מה אתה מחליט? תגיד שעכשיו אתה נמצא בקצה של העולם. ואתה רואה את כל העולם כמו סרט. בסדר? את כל מה שקורה אתה רואה. ועכשיו אתה רואה קוף. זה טוב או רע להיות קוף? אין בזה טוב או רע. אין בזה. אין בזה טוב או רע. יש קוף, יש בן אדם, יש בגזה, ויש כזה. אין, יש כזה, ויש כזה, יש את הכל. אם אתה עכשיו נמצא בקצה של היתה לך דוגמה. נגיד שבאת... אתה מחוץ לעצמך. מחוץ להכל. להכל. זה פרספקטיבה אחרת. זה ברור. אני אתן לך עוד כיוון. תחשוב, כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לגוף, נכון? עכשיו, כשאתה אומר אני, נגיד שאתה יותר מתפתח רוחנית, כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לתודעה, נכון? עכשיו, תחשוב שכשאתה אומר אני, אתה מתכוון למציאות. אז המציאות מסתכלת על הכל... לא, רגע, שנייה, שנייה. תחשוב ש... תחשוב, תגיד אני. אני. ותחשוב שאתה זה המציאות כולה. אם אני הייתי... שזה הגוף שלך, תחשוב שזה... אם אני הייתי מציאות כולה, לא היה טוב ורע. כי אני מסתכל על זה, ואני מסתכל על משהו שהוא בתוכי, וזה חלק מ... כי יש הכל. יש הכל, כן. פה אני אחדד לך. זה חלק מהכל. בגוף, אתה יכול להגיד, זה פחות טוב כי זה יד שמאל, זה יותר טוב כי זה יד ימין, תגיד לך. כן. אבל כשאתה מציאות אינסופית, יש לך הכל. זאת אומרת, זה יד ימין וזה יד שמאל, ככה זה. לא, אבל אני אומר לך יותר מזה. בגוף שלך, כן. אתה מוגבל, כי יש לך דברים חלשים ודברים חזקים. אבל שאתה, אם אתה אומר את המילה אני, ואתה מתכוון לכל המציאות, יש לך הכל שם, הכל, הכל. יש לך את, את הכי טוב ואת הכי רע, את כל הסקאלה, את כל הטווח יש בפנים. אוקיי. נכון או לא נכון? נכון. יש לך כן. גלקסיות מכאן ועד החלל, יש לך אין סוף. יש לך הכל, מה שאתה רוצה, אתה גם מפלצות, ואתה גם בני אדם, ואתה גם חכם, ואתה גם טיפש, ואתה... הכל אתה. עכשיו אתה מסתכל פה, דבר, זה טוב או רע? אין בזה טוב או רע, מה שייך טוב או רע? יש את זה ויש את זה ויש את זה, יש את הכל. זאת אומרת, שבבחינה אובייקטיבית, כאילו מהבחינה הכללית, זה טוב או רע, אין הגדרה של טוב ורע. אז אם מצד המציאות אין טוב ורע, אז איך מצדך יש טוב ורע? עכשיו, המציאות הזאת, המציאות, עושה שאתה תגיד שזה טוב, ואתה תגיד שזה רע. למה אנשים חושבים שזה טוב להיות בריא? כי המציאות רוצה שמחשבו שזה טוב להיות בריא. כן. אבל באותה מידה, בכדור, בגלקסיה השלישית שמאלה, יש שם המציאות רוצה שאנשים מחשבו שזה טוב להיות חולה. אנשים פה בחיים שלנו קמים בבוקר ומנסים לשרוד, נכון? ומנסים לא למות. ולא מצליחים, בסוף מתאים, יש עולם אחר, אני מגלה לך, יש עולם אחר, שע שמאלה בגלקסיה, יש שם כדור אחר, ששם אנשים מנסים למות. הם לא מצליחים למות. וכל מה שהם עושים, הם קיימים בבוקר, מנסים למות. ולא מצליחים. ומי שמצליח שם למות, כולם חוגגים את זה. זה הפוך בכלל, למה? כי פה יש מציאות כזאת, ושם יש אין סוף אפשרויות. המציאות היא אין סופית, והצורת חשיבה שלנו היא רק אפשרות. ההגדרה של הטוב והרע שלנו זה רק אפשרות, זה לא באמת טוב ורע. יש אנשים שחושבים שזה טוב ורע, יש אנשים אחרים בגלקסיה אחרת שחושבים שזה טוב ורע, יש אנשים... אפילו תיקח פה נגיד בן אדם, נגיד מחלל שבת, ובאים היהודים ורוגמים אותו באבנים.
היהודים חושבים שזה טוב שהרגו אותו. הוא חושב שזה רע שהרגו אותו. זאת אומרת, אותו דבר, אחד חושב שזה טוב, אחד חושב שזה רע. זאת אומרת, עכשיו נגיד שהרגו את הבן אדם הזה, אז זה טוב או רע? תלו, יש אחד שחשב שזה טוב, יש אחד שחשב שזה רע. גם שהרגו את היהודים, אחד חשב שזה טוב להרוג אותם, אחד חשב שזה רע להרוג אותם. אז זה טוב או רע? אין טוב ורע. עכשיו, הטוב והרע שלנו הוא רק אפשרות, הוא לא מחויב. זה נקרא מחויב המציאות ואפשרי המציאות. מה מחויב? שום דבר. האם יש תפיסת חיים אחת שהיא מחויבת, שהיא נכונה? אין. אין, אבל יש לך את כל הווריאציות. אתה יכול ככה, אתה יכול ככה, יש לך את כל האפשרויות. זאת אומרת, שמה מחויב? שום דבר. אתה יודע מה מחויב? השום דבר הוא מחויב. הכלום הוא המחויב. החוסר, החוסר הגדרה הוא המחויב. וכל ההגדרות שלנו הם רק אפשרות. עכשיו, אם אתה מבין את זה, אז אתה ממשיך לחיות בעולם רגיל, אתה חי רגיל, אבל כשאתה כועס על משהו, אתה מבין שזה לא באמת רע. זה כרגע אתה חווה שזה רע, אבל זה לא באמת רע. כן? כי מי יחד שזה רע? אולי זה טוב. אין בזה הגדרה של טוב ורע. זאת אומרת, יש לנו שתי פרספקטיבות. מצד אחד, זה הכל אחד, וזה לא משנה. כאילו כשאתה... עכשיו, אתה תסתכל. אם עכשיו אש שורפת אותך, זה רע, נכון? כן. עכשיו, אם עכשיו... כי אם אתה מסתכל על עצמך, ואש שורפת אותך, זה רע. אבל אם כשאתה אומר את המילה אני, אתה מתכוון לכל המציאות. ואש שורפת את משה, זה טוב או רע? זה לא טוב או רע. לא רק שזה לא טוב או רע, זה טוב. זה מה שקורה. זה טוב. אתה יודע למה זה טוב? למה? כי המציאות רוצה שהאש תשרוף את משה. אם אני עכשיו כותב עם עת משהו. עכשיו, המציאות רוצה שעכשיו האש תשרוף את משה. אז זה טוב או רע? זה מצד המציאות. מצד המציאות. זה טוב, כי המציאות רוצה. זאת אומרת, שים לב. מהצד שלך, של משה זה רע. מהצד של המציאות זה טוב. זאת אומרת, אתה בשביל להרגיש טוב, אתה צריך לחוות כל הזמן את המציאות. עכשיו, רגע, שנייה, עכשיו, מי אתה באמת? אתה משה או המציאות? באמת? אני משה. אתה גם וגם. כן. היד הזאת היא גם יד, והיא גם אליעד, בו זמנית, נכון? אז אתה צריך לחוות גם את משה וגם את כל המציאות? אתה צריך לחוות את האמת. מה אמרתי לך בהתחלה? שאתה גם ישנו וגם איננו. כן. אתה גם ישנו, אבל אתה גם איננו. מה הכוונה איננו? אתה גם המציאות, אתה הכל. אתה ללא הגדרה. ברגע שאתה מגדיר את עצמך רק כמו שאתה חווה את הנפרדות, אבל ברגע שאתה מגדיר את עצמך גם משה וגם... אתה לא מגדיר, אתה צריך להצמד לאמת. ברגע שאתה מבין ש... תמשיך. אתה לא מגדיר, אתה מבין. מבין. ברגע שאתה מבין. אתה עכשיו הולך ברחוב, אתה צריך להבין שאתה גם הולך ברחוב, אבל זה גם המציאות זזה. כן. זה לא אני הולך ברחוב, יש מציאות שמזיזה אותי. כן. זה לא אני, זה המציאות שמשתנה כל הזמן. אוקיי. אז בעצם אני חווה את שתיהם באותו זמן. ואז כאילו... ואז יש לך גם וגם. מצד משה שנשרפת לו היד, זה רע. נכון. כי כואב לו. כי כרגע המציאות רוצה שהוא יחשוב שזה רע. כן. אבל מצד המציאות זה טוב. זה טוב. ואז יש לך שלמות. אז בעצם איך אתה מתחבר למציאות? איך אתה נגיד אומר לעצמך, אני כרגע המציאות או לא המציאות? זהו שאתה לא אומר לעצמך. מה אתה צריך לעשות? תסביר מה אמרתי. אתה לא אומר לעצמך, זה לא אמונה. לא, אתה בודק. זה הבנה. מי אני? אתה שואל את עצמך, מי אני? מי אני? אז אני משה, אוקיי. אבל מי אני? אני התודעה שלי. אבל מה זה התודעה שלי? התודעה, מה שונה? היד הזאת היא יד? זה אליעד או יד? מה זה? זה גם וגם. יד וגם. לא, אבל זה גם אני, זה גם אליעד. נכון? אבל זה אני, מה זאת אומרת? זה אני. המציאות שמסתכלת עליך אומרת, מה זה? מי הוא בכלל? זה אני. מה הוא בלבל את המוח שהוא? זה אני בכלל. אתה מבין? זה הכל פרספקטיבות שונות. עכשיו, כשאתה מבין את זה, אתה חווה את זה. ואז אתה חווה את זה, אתה כבר שואל את עצמך מה האמת. סיימת את ה... שני, מה זאת אומרת מה האמת? נגיד שקורה לך משהו רע. למשה. למשה, לי. קורה משהו רע.
ואז אני מסתכל בזמנית על שתי הפרספקטיבות. אז לא יכול להיות לך רע. לא יכול להיות לי רע. לא, כן. יכול להיות לך גם רע וגם טוב בו זמנית. כן. כי מצד אחד אני לא רוצה את זה, מצד שני זה אני רוצה את זה.